שאלה פילוסופית ידועה מנסה לברר אם עץ נופל ביער ואף אחד לא שומע, האם הוא ישמיע צליל. על אותו משקל, אוהדי מכבי תל אביב חיכו עד מאוחר בלילה כדי לברר האם הקבוצה שלהם באמת זכתה באליפות אם לא יצא לשחקנים לחגוג עם הקהל. התשובה במסורת ימי הקורונה הגיעה בצורה מקורית, סטרילית, ובואו נקווה שגם חד פעמי. אתה מעכל שזה משחק אחרון שלך? מה אני אעשה? קשה, קשה, עצוב. היה לי קשה. יש מתח, אבל נסתדר, יהיה בסדר. הייתי שרסת מן, בואי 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 לגמר של העונה ארוכה בהיסטוריה של הכדורסל הישראלי, מכבי תל אביב הגיע עם שני שחקנים בנקודות שונות בקריירה. I'm very impressed with Danny. The way he works and trains is the idea of mindset you need going to the next level. So hopefully tonight he have a great game for us and I wish him much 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 luck in the future. בגיל 19, דני אבדיה נמצא בדרך לקריירה מבטיחה ב-NBA, ואמר סטודמאייר, כמעט פי שניים בגיל, שש פעמים אולסטר ב-NBA, רצה להראות שנשאר לו עוד משהו בטנק. Hey man, that's the idea. הצמד חמד הזה התחבר יפה גם על הפרקט כשמכבי תל אביב מכתיבה את הטון מהפתיחה. להבדיה היו משחקים גדולים יותר, אבל הספיקה דקה אחת שתזכיר את מלוא הפוטנציאל שלו עם שלושה ושני אסיסטים רצופים. אבדיה לוקח את זה קטנה לאותר לו אנטר, מהלך כדורסל גדול של דני אבדיה. ואני עוד לא מעקד שזה המשחק אולי האחרון שלי. יש לי צממות שאני מדבר על זה ואני כל אימון אני בא ואני מדמיין את כל האוהדים ואני דואג על המקום הזה. המארחת שלטה גם כשלא הכל הלך חלק, ווילבקין לא פגע בכלום, אז סנדי כהן הפתיע את כולם במופע שלשות. ההרכב הגבוה והאנרגטי של יאניס הפתיע את ראשון לציון, וביתרון 18 בהפסקה, העסק נראה גמור לכולם, חוץ מדיאנג'לו אריסון, שהמשיך להאמין. I'm on the phone with my brother. He's in prison in Texas. Hey, say what's up. Hey, everybody. After he got in trouble, he basically told me you got to make it for the both of us. I got to live through you now. הסיבה שאריסון שיחק בלי פחד היא כי הייתה לו מטרה נעלה. אחיו הקרוב, דיאנדרה, שישב בכלא בעשר השנים האחרונות, השתחרר במאי האחרון, וזו הייתה הזדמנות נדירה להראות לו איך הוא השתפר ככדורסלה. ההופעה של הגארדן ה-26 חרגה מתחום הספורט, והייתה יותר מהכל, מראה לאישיות הנדירה שלו. הריסון שיחק עם לב שמתאגרף באומץ של אחד שסוחב על גופו 193 קעקועים בדיוק כמו מספר הסנטימטרים שלו. 38 נקודות היו לו, סי קריירה וגם סי פיינל פור ישראלי חדש ששמו את ראשון לציון בעמדה של לגנוב את המשחק, אבל רק כמעט. You played for your brother tonight, right? For sure. I saw you in the game, almost crying. Yeah, let almost, yeah, yeah, for sure. My mindset was really just trying to win this game. I get to go home now, see my brother. ההבדל בין הקבוצות היה שאריסון לבד לא מספיק מול קבוצה מאוזנת יותר, שמצא בסיום את הגיבור שלה. אמר, מצא את התזמון המושלם כדי לקבוע שיא עונתי של 18 נקודות, שכללו סלים גדולים בקלאץ' וגם ניצול של הניסיון שלו בסחיטת עבירה גבולית מול מונרו. תואר ה-MVP היה הדובדבן על הקצפת, במשחק הכי זכור שלו בישראל. That's OG, man. He still got it. Still got it. Great plays. He was trying to get him the ball at the end of the game. Every time he was finishing. 10 days ago, I asked him when was the last time that he got championship. He didn't remember, so he wanted this trophy a lot. It means a lot, you know, to be 37 years old and still playing a high-level basketball. It's truly a blessing to be able to hang out with these young guys and keep up. So hopefully I keep myself in shape and we'll see what happens. ב-2020 כבר מזמן הפכה לאיזו מציאות הזויה שהפכה לטבעית. נדמה שגם מגפה עולמית חסרת רסן לא תוכל למנוע מדני אבדיה את החיבוק מהקהל שזכה ליהנות ממנו השנה, כמו שאותה קורונה ארורה לא תוכל להפריד את מכבי מהתואר שמגדיר אותה יותר מכל. לא יפריד דבר בינינו לעד, גם אם העולם יפסק
ביום אחד מקום התאמין